פרק י' ויהי כשמוע אדוני צדק מלך ירושלים, כי לכד יהושע את העי ויחרימה, כאשר עשה ליריחו ולמלכה, כן עשה לעי ולמלכה, וכי השלימו יושבי גבעון את ישראל, ויהיו בקרבם. ויראו מאוד, כי עיר גדולה גבעון, כאחת ערי הממלכה, וכי היא גדולה מן העי, וכל אנשיה גיבורים. וישלח אדוני צדק מלך ירושלים, אל הוהם מלך חברון, ואל פיראם מלך ירמות, ואל יפיח מלך לכיש, ואל דביר מלך עגלון למור, עלו אלי ועזרוני, ונקה את גבעון, כי השלימה את יהושע ואת בני ישראל. ויאספו ויעלו חמשת מלכי האמורי, מלך ירושלים, מלך חברון, מלך ירמות, מלך לכיש, מלך עגלון, הם וכל מחניהם, ויחנו על גבעון, וילחמו עליה. וישלחו אנשי גבעון אל יהושע, אל המחנה הגלגלה לאמור, אל תרף ידיך מעבדיך, עלה אלינו מהרה והושיע לנו ועוזרנו, כי נקבצו אלינו כל מלכי האמורי יושבי ההר. ויעל יהושע מן הגלגל, הוא וכל עם המלחמה עמו, וכל גיבורי החיל. ויאמר אדוני אל יהושע, אל תירא מהם, כי בידך נתתים, לא יעמוד איש מהם בפניך. ויבוא עליהם יהושע פתאום, כל הלילה עלה מן הגלגל. ויהומם אדוני לפני ישראל, ויקם מכה גדולה בגבעון, וירדפם דרך מעלה בית חורון, ויקם עד עזקה ועד מקדה. ויהי בנוסם מפני ישראל, הם במורד בית חורון, ואדוני השליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים עד עזקה, וימותו רבים אשר מתו באבני הברד מאשר הרגו בני ישראל בחרב. אז ידבר יהושע על אדוני ביום תת אדוני את האמורי לפני בני ישראל, ויאמר לעיני ישראל, שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. וידום השמש, וירח עמד, עד יקום גוי אויביו, הלא היא כתובה על ספר הישר, ויעמוד השמש בחצי השמיים, ולא אץ לבוא כיום תמים. ולא היה כיום ההוא לפניו ואחריו, לשמוע אדוני בכל איש, כי אדוני נלחם לישראל. וישוב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה. וינוסו חמשת המלכים האלה, ויחבאו במערה במקדה. ויוגד ליהושע לאמור, נמצאו חמשת המלכים נחבאים במערה במקדה. ויאמר יהושע, גולו אבנים גדולות אל פי המערה, והפקידו עליה אנשים לשומרם. ואתם אל תעמודו, רדפו אחרי אויביכם, וזינבתם אותם, אל תתנום לבוא אל עריהם, כי נתנם אדוני אלוהיכם בידכם. ויהי ככלות יהושע ובני ישראל להכותם מכה גדולה מאוד עד תומם, והשרידים שרדו מהם, ויבואו אל ערי המבצר. וישובו כל העם אל המחנה, אל יהושע מקדה בשלום. לא חרץ לבני ישראל לאיש את לשונו. ויאמר יהושע, פתחו את פי המערה, והוציאו אלי את חמשת המלכים האלה מן המערה. ויעשו כן.
ויוציאו אליו את חמשת המלכים האלה מן המערה, את מלך ירושלים, את מלך חברון, את מלך ירמות, את מלך לחיש, את מלך עגלון, ויהי כהוציאם את המלכים האלה אל יהושע, ויקרא יהושע אל כל איש ישראל ויומר, אל קציני אנשי המלחמה, הלכו איתו, קרבו, שימו את רגליכם על צברי המלכים האלה, ויקרבו, וישימו את רגליהם על צבריהם. ויאמר עליהם יהושע, אל תראו ואל תחתו, חזקו ואמצו, כי ככה יעשה אדוני לכל אויביכם אשר אתם נלחמים אותם. ויקם יהושע אחריכן וימיתם, ויתלם על חמישה עצים, ויהיו תלויים על העצים עד הערב. ויהי לעת בו השמש, ציווה יהושע, ויורידו מעל העצים, וישליחום אל המערה אשר נחבאו שם, וישימו אבנים גדולות על פי המערה, עד עצם היום הזה. ואת מקדה לחד יהושע ביום ההוא, ויקה לפי חרב, ואת מלכה החרים אותם, ואת כל הנפש אשר בה לא השאיר שריד, ויעש למלך מקדה כאשר עשה למלך יריחו. ויעבור יהושע וכל ישראל עמו ממקדה לבנה, וילחם עם לבנה, וייתן אדוני גם אותה ביד ישראל, ואת מלכה ויקה לפי חרב, ואת כל הנפש אשר בה לא השאיר בה שריד, ויעש למלכה כאשר עשה למלך יריחו. ויעבור יהושע וכל ישראל עמו מלבנה לחישה, וייחן עליה וילחם בה, וייתן אדוני את לחיש ביד ישראל, וילכדה ביום השני, ויקה לפי חרב, ואת כל הנפש אשר בה, ככל אשר עשה ללבנה. אז עלה הורם מלך גזר, לעזור את לחיש, ויקהו יהושע, ואת עמו עד בלתי השאיר לו שריד. ויעבור יהושע וכל ישראל עמו מלחיש עגלונה, ויחנו עליה, ויילחמו עליה, וילכדוה ביום ההוא, ויקוה לפי חרב, ואת כל הנפש אשר בה ביום ההוא החרים ככל אשר עשה ללחיש. ויעל יהושע וכל ישראל עמו מעגלונה חברונה, ויילחמו עליה, וילכדוה, ויקוה לפי חרב, ואת מלכה, ואת כל עריה, ואת כל הנפש אשר בה, לא השאיר שריד, ככל אשר עשה לעגלון, ויחרם אותה, ואת כל הנפש אשר בה. וישוב יהושע וכל ישראל עמו דבירה, ויילחם עליה, וילכדה, ואת מלכה, ואת כל עריה, ויקום לפי חרב, ויחרימו את כל נפש אשר בה, לא השאיר שריד, כאשר עשה לחברון, כן עשה לדבירה ולמלכה, וכאשר עשה ללבנה ולמלכה. ויקה יהושע את כל הארץ, ההר והנגב והשפלה והאשדות, ואת כל מלכיהם לא השאיר שריד, ואת כל הנשמה החרים, כאשר ציווה אדוני אלוהי ישראל. ויקם יהושע מקדש ברנע ועד עזה, ואת כל ארץ גושן ועד גבעון, ואת כל המלכים האלה ואת ארצם לחד יהושע פעם אחת, כי אדוני אלוהי ישראל נלחם לישראל. וישוב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה.